שלום וברכה, שמי אני קרישבסקי, ואני פונה אליכם בלב שותה דם, עם דמעות בעיניים. אני פונה אליכם לעזור למשפחה שנשארו עם 8 ילדים, והאבא הסתבך עם חובות כבדים ונעלם. הם נשארו לבד, הילדים נשארו לבד, בלי שום תמיכה. הם הגיעו עד ממש לפת לחם. אין להם את הדברים המינימליים שהם צריכים. בעוד כחודש, הבן שלהם אמור להתחתן, וגם האמא וגם החתן מסתובבים חסרי אונים, והאמא לא יודעת מניין להתחיל לקחת את הדברים הבסיסיים שהם צריכים לחתונה, את הבגדים, ולהחזיק את הבית, ולהחזיק את הילדים ביחד עם זה, כשעדיין היא לא יודעת מתי בעלה יחזור. ואני פונה אליכם, שתעזרו לנו, שתוכלו לעזור לנו שאבא יוכל לחזור, שלילדים יהיה בחזרה בית, שיהיה להם אבא ואימא, שיהיה להם את הצרכים המינימליים שהם צריכים, שבנצי כבר לא ישאל כל לילה איפה אבא. תעזרו לנו שהמשפחה הזאת לא תתמוטט, תעזרו לנו שהם יקומו על רגליהם ויוכלו בחזרה לגדל את ילדיהם. תעזרו לאימא שמתמודדת לבד כבר 3 חודשים, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יעזור, שיהיה לכם כל טוב, נחת מהילדים, בריאות, פרנסה בשפע, וימלא השם כל משאלות לבכם לטובה. תודה רבה. וצריך לעזור לו בכסף בשביל שיוכל לבוא לחסנה. אז הגייבד, הרבייס, הגייבד של ירושלים, כתב פה מצב. אבא אמר, אם סבא יכול להצטרף לזה. זה החוסן.